אני רעב. אני רעב מאוד. אני מכין לעצמי קבבים בפיטה. עם בצל ועגבניות ותבלינים. הדברים הרגילים. אין כמו מנת קבבים בלילה. בצל ארבעה קבבים שפתחתי ככה לקוביות כאלה שיכנס יפה יפה בפיטה על הפיטה. מלח נפיל של שחור כמון לא לשכוח פשום תן איזה קצת טוב, נראה לי זה מוכן, יהיה זמן לאכול. הפרשנות שלי ל... פיתה עם חומוס וקבבים. זה לא חייב להיות סטנדרטי. יותר נכון, רצוי שזה לא יהיה סטנדרטי. מלבוכה, גם את החומוס וגם את המלבוכה קניתי באיזה מכולת פה באיזה כפר ליד. אוי.
חריף חריף של ביסבס, כי המלבוכה היא קצת מתוקה. ועכשיו כל הדברים הטעימים האלה. זה טעים באמת? לא טעמתי את זה עוד. וואי וואי וואי. קצת בצל מטוגן. עגבניות. זהו. וואי, זה בסה שאין לי קצת טחינה וזה משהו ירוק. לא נורא, לפחות מלפון חמוץ יש לי, שזה כבר משהו. אז יש בירה ויש רעב גדול, רעב של 12 בלילה בדיוק. טוב, מה נותר להגיד? מלך בטוח יחסר לי. זה לא עוזר לי עם הרטיבות שיש כאן באוויר. בתיאבון לי? לא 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 לא. בסדר לדברים. לחיים לי. צ'ירס. פיתה עם חומוס וקבב, פרשנות המטבחון. לא, לא צריך עוד מלח. איזה סוף. לא רע גולד סטאר. יורד לטוב. יאללה, התיישבתי. בתיאבון.